3 סיבות למה להגיע לטיפול. אני הילה ספרוני, יועצת אישית וזוגית, יש לי קליניקה בירושלים ובראשון לציון. 3 סיבות למה להגיע לטיפול. 1. הכלה, 2. הובלה, 3. השראה. הכלה זה שלב ראשוני בו המטופל מרגיש שהוא צריך לפרוק את הסיפור שלו, לספר את החוויה שלו, את האמת הפנימית שלו, זה לא משנה אם זו האמת האובייקטיבית, אם זו האמת האמיתית. פעם אחת הוא רוצה לקבל מקום מלא ואמון לחוויה שלו. תפקיד המטפל בשלב הזה היא לתת אמון, אמפתיה, מקום, הכלה לתפיסת העולם, לחוויות, להצטברות, לכעסים, לרגשות, לקונפליקטים של המטופל כפי שהם, בלי לבחון אותם. השלב השני הוא שלב ההובלה. בשלב ההובלה המטופל כבר בשל יותר והוא מוכן לבחון את נקודת מבטו על החיים. הוא מוכן לבחון את התגובות שלו, את הרגשות שלו, את התפיסות והמחשבות שלו. להבין האם הם האמת, האם הם לא האמת, האם יש אמת בכלל בנושא הזה, האם הוא עומד את המציאות בצורה נכונה, האם הוא יכול לבחור אחרת. נקודת הבחירה מאוד משמעותית בשלב ההובלה וגם נקודת ההתבוננות על החיים ומציאת פרשנויות חדשות למתרחש. 3. שלב ההשראה. בשלב ההשראה, אחרי שהמטופל בחן את עצמו, אחרי שהוא למד את היתרונות והחסרונות שלו, אחרי שהוא הבין את המוגבלויות, את נקודות הכוח שלו, הוא יכול להוות השראה, השראה לעצמו, השראה לעולם, השראה למטפל. השראה זה חיבור מתוך עומק, מתוך התקרקעות ליתרונות שלי, לחוזקות שלי, למתנות שהקדוש ברוך הוא נתן בי, שיש לי מעצמי ושפיתחתי מעצמי ואני יכול לתת אותם לעולם. אז 3 שלבים בטיפול, 3 סיבות לבוא לטיפול. הכלה, הובלה, השראה.